מרקוס י"ד. נותרו יומיים עד חג הפסח והמצות. ראשי הכהנים והסופרים חיפשו דרך לתפוס אותו בעורמה כדי להמית אותו, כי אמרו, לא בחג, פן תהיה מהומה בעם. כאשר היה בבית עניה, בביתו של שמעון המצורע, הסב אל השולחן. באה אישה שהחזיקה פח ובו שמן נרד טהור ויקר מאוד. שברה את פי הפח ויצקה את הנרד על ראשו. היו אחדים שכעסו ואמרו זה אל זה. למה הבזבוז הזה של השמן? הלא היה אפשר למכור את השמן הזה ב300 דינר ויותר ולתת לעניים. והם גערו בה. אמר ישוע, הניחו לה, מדוע תציקו לה? מעשה טוב עשתה לי. העניים איתכם תמיד, ובכל עת שתרצו תוכלו להיטיב עמהם, אבל אני, לא תמיד אני איתכם. מה שהיה ביכולתה, עשתה. היא הקדימה למשוח את גופי בשביל הקבורה. אמן, אומר אני לכם. בכל מקום שתוכרז הבשורה, בכל העולם, יסופר גם מה שעשתה היא, וזה לזכרה. הלך יהודה איש קריות, אחד מן השניים עשר, אל ראשי הכהנים כדי להסגיר להם את ישוע. כשומעם זאת סמכו והבטיחו לתת לו כסף, והוא חיפש הזדמנות להסגיר אותו. בראשון לחג המצות, ביום שנהגו לסבוח את קורבן הפסח, שאלו אותו תלמידיו, לאן אתה רוצה שנלך ונכין לך לאכול את הפסח? הוא שלח שניים מתלמידיו באומרו להם, לכו העירה ויפגוש אתכם איש נושא קדמיים. לכו אחריו, ובמקום אשר ייכנס אליו, אמרו לבעל הבית, כה אמר רבנו, היפוך חדרי אשר אוכל בו את הפסח עם תלמידי? אותו איש יראה לכם עלייה גדולה, מוצעת ומסודרת, שם תכינו לנו. יצאו תלמידיו ובאו העירה. הם מצאו הכל כפי שאמר להם והכינו את הפסח. בערב בא ישוע עם השניים עשר, וכאשר הסבו ואכלו, אמר ישוע, אמן, אומר אני לכם, אחד מכם יסגירני, אחד שאוכל איתי. הם החלו להתעצב ושאלוהו איש איש, זה אני? אמר להם, אחד מן השנים עשר, הטובל איתי בקערה. בן האדם אמנם הולך ככתוב עליו, אך אוי לאיש אשר יסגיר את בן האדם. טוב היה לו אילולא נולד האיש ההוא. כאשר אכלו, לקח ישוע את הלחם, ברך ובצע ונתן להם באומרו, קחו, זה גופי. לקח את הכוס, ברך ונתן להם, וכולם שתו ממנה. אמר להם, זה דמי, דם הברית הנשפח בעד רבים. אמן, אומר אני לכם, לא אשתה עוד מפרי הגפן עד אותו היום אשר אשתהו חדש במלכות האלוהים. לאחר ששרו את ההלל, יצאו אל הר הזיתים. אמר להם ישוע, כולכם תיכשלו, שהרי כתוב, עקה את הרועה ותפוצנה הצון. אבל אחרי שאקום, אלך לפניכם לגליל. אמר לו קיפה, גם אם הכל ייכשלו, אני לא אכשל. השיב לו ישוע, אמן, אומר אני לך, כי היום בעצם הלילה הזה, בטרם יקרא התרנגול פעמיים, שלוש פעמים תתכחש לי. אך קיפה אמר ביתר תוקף, אם עליי למות איתך, בשום פנים לא אתכחש לך. וכן אמרו כולם. הם באו אל מקום הנקרא גת שמנים. אמר לתלמידיו, שבו פה עד שאתפלל. לקח איתו את קיפה ואת יעקב ואת יוחנן, והחל מתמלא חרדה ומועקה. אמר להם, נפשי מרה עליי עד מוות, יישארו פה ויהיו ערים. הוא הלך מעט הלאה, נפל ארצה והתפלל שתעבור ממנו השעה אם אפשר. אמר ישוע, אבא, אבי, אתה כל יכול, העבר נא ממני את הכוס הזאת, אך לא כרצוני אני,
כי אם כרצונך אתה. לאחר מכן בא ומצא אותם ישנים. אמר אל קיפה, שמעון, אתה ישן? האם לא יכולת להיות ער שעה אחת? היו ערים והתפללו כדי שלא תבואו לידי ניסיון. אמנם הרוח חפצה, אבל הבשר חלש. שוב הלך והתפלל באומרו אותם דברים. ושוב בא ומצא אותם ישנים, כי עיניהם היו כבדות, ולא ידעו מה לענות לו. הוא בא פעם שלישית ואמר להם, עודכם ישנים ונחים? די! הגיעה השעה, הנה בן האדם נמסר לידי אנשים חוטאים. קומו ונלך, הנה המסגיר אותי מתקרב. עודנו מדבר, והנה בא יהודה, אחד מן השניים עשר, ואיתו המון, בחרבות ובמקלות, באים מטעם ראשי הכהנים והסופרים והזקנים. המסגיר אותו הקדים לתת להם סימן, באומרו, מי שאתן לו נשיקה, זה הוא, תפסו אותו, והוליכו בלוויית משמר. כאשר הגיע, ניגש אליו מיד ואמר, רבי! ונשק לו. הם שלחו ידיהם ותפסו אותו. אבל אחד העומדים שם שלף חרב ובהקותו את עבד הכהן הגדול קיצץ את אוזנו. אמר להם ישוע, כמו על שודד יצאתם בחרבות ובמקלות לתפוס אותי. יום יום הייתי איתכם במקדש ולימדתי ולא תפסתם אותי. אך זאת כדי שיתמלאו הכתובים. אז עזבוהו כולם וברחו. בחור אחד שהיה עטוף סדין לכיסוי גופו נתלווה אליו. תפסו אותו, אך הוא עזב את הסדין בידם וברח ארום. הוליכו את ישוע אל הכהן הגדול, ושם נקהלו כל ראשי הכהנים והזקנים והסופרים. קיפה הלך אחריו במרחק מה עד לתוך חצר הכהן הגדול, ושם ישב עם המשרתים והתחמם ליד האש. אותה שעה חיפשו ראשי הכהנים וכל הסנהדרין עדות נגד ישוע כדי להמית אותו, ולא מצאו. כי רבים העידו עדות שקר נגדו, והעדויות לא היו תואמות. קמו אחדים והעידו נגדו דבר שקר באומרם. אנחנו שמענו אותו אומר, אני אהרוס את ההיכל הזה שנעשה בידי אדם, ובשלושה ימים אבנה אחר שאיננו מעשה ידי אדם. וגם בזאת לא טעמו דברי עדותם. קם הכהן הגדול, עמד באמצע ושאל את ישוע, אינך משיב דבר על מה שאלה מעידים נגדך? אך הוא שתק ולא השיב דבר. הוסיף הכהן הגדול ושאל אותו, האם אתה המשיח בן המבורך? אמר ישוע, אני הוא. ואתם תראו את בן האדם יושב לימין הגבורה ובא עם ענני השמיים. קרא הכהן הגדול את בגדיו ואמר, מה לנו עוד צורך בעדים? שמעתם את הגידור. מה דעתכם? הכל הרשיעו אותו ופסקו שהוא בן מוות. אחדים החלו לירוק בו, גם כיסו את פניו, היכו באגרוף ואמרו לו, תתנדב! והמשרתים קידמו אותו במכות. כשהיה קיפה בחצר למטה, באה אחת משפחות הכהן הגדול וראתה את קיפה מתחמם. הביטה בו ואמרה, גם אתה היית עם ישוע מנצרת. אך הוא הכחיש באומרו, אינני מבין מה את אומרת. ויצא החוצה אל מבוא החצר. ראתה אותו השפחה ואמרה שנית אל העומדים שם, זה אחד מהם. שוב הכחיש. לאחר שעה קלה גם העומדים שם אמרו לחיפה, באמת אתה מהם, כי גם אתה גלילי. הוא החל לקלל ולהישבע. אמר, אינני מכיר את האיש הזה שאתם מדברים עליו. ומיד קרא התרנגול שנית. נזכר קיפה בדבר שאמר לו ישוע, בטרם יקרא התרנגול פעמיים, שלוש פעמים תתכחש לי. והתייפח בבכי.